בוקר טוב, משפחת הרסוב שלי, מה שלומכם? אני עדיין בפיג'אמה, אבל לא לעוד הרבה זמן. היום אני הולכת לצלם סרטון מאוד מאוד מיוחד, סרטון שאותי באופן אישי מפתח במיוחד. מי שלא יודע, אנחנו חזרנו ממש לא מזמן מדיסנילנד בפריז. אני וג'וזף היינו שם לנסיעה מאוד מאוד מיוחדת. היינו בדיסנילנד, ארץ החלומות, האגדות. ולוג מהנסיעה שלנו לדיסני, ומה עשינו? שם יעלה ממש בקרוב בערוץ. הרעיון בעצם לאתגר הזה עלה לי כשהיינו בדיסנילנד בפריז. יש כל כך הרבה אנשים מחופשים שמסתובבים כדמויות של דיסני, בבובות, נסיכות שמסתובבות עם השמלות של דיסני. זה מאוד מאוד מקובל, אבל פה בארץ זה קצת פחות מקובל להסתובב לבושה כמו נסיכה מהאגדות. אבל אני, מורן טרסוב, אישה מבוגרת, אימא לשני ילדים, הולכת לעשות היום אתגר. בו אני בעצם הולכת להסתובב כמו נסיכה של דיסני, נסיכה מהאגדות, מכף רגל ועד ראש, כולל הקטר, כולל השרבית, כולל הסמלה, כולל הכל, למשך יום שלם. יש לי רופא שיניים עוד מעט. אני צריכה לקחת את הילדים לגן. הבושות, אלוהים הבושות. כל האימהות של הגן יראו אותי מסתובבת, יחשבו שברחתי מבית משוגעים. אתם לא תאמינו, אבל אני מצאתי בדיסני בפריז סמלה במידה שלי של הנסיכה אורורה. כן, סמלה אמיתית ומקורית של דיסני. רואים יבילו בגודל שלי. מה את אומרת, היא תהיה לי יפה? תסתכלו איזה כתר מושלם. אני לא מאמינה שאני לא יודעת להסתובב ככה יום שלם. אמא, מה את אומרת על זה שאני אקח אותך לגן ככה עם הסמלה הזאת? אז אני הולכת לשים את הסמלה ולחזור אליכם בתוך כישוף קטן. הופלה! מה אתה אומר, אבא? איזה מזל שהרחוב ריק מהאנשים. בגלל שיצאנו קצת באיחור, אז נראה לי כל האימהות כבר הביאו את הילדים לגן. זה רק להתבודד עם הגננות של אמא ועם הסייעות. בואו נחכה לראות התגובה. זוהרת למרחקים. לא זוהרת, יש לך קנאצים. לא זוהרת. שלום. תראי לי למה התחפשת. את לא רוצה תמונה איתי, שירי? תסתכלי, אני נראית הרבה יותר יפה. אז אתה עושה לי תמונה יותר יפה. אני נראית הרבה יותר יפה. חתיכה אמיתית. בכנות, תגידי בכנות. האמת, את לא מבורים כפרה עליי. לנסיכה אורורה, נשיקה, נו. אורצ'י. אולי הם רוצים לראות אותי. נסיכה. נכון. חברה שלך. ביי. ביי ביי. יום נעים. טוב, מבצע לקיחת אמא לגן עבר בהצלחה. איך עושים לה, ריקי? מתאים לי. עצרו אותי ברחוב, בבקשה. רוצים לקבל פה תמונה. יצרה לצלם אותי, יצרה את האוטו שלה בשביל לצלם אותי באמצע הרחוב, אלוהים. עכשיו משפחת הרס, אני הולכת לרופא שיניים, יחד עם אמא שלי, האמת, והולכת לאסוף אותי באוטו. אין לה שמץ של מושג שככה אני נראית וככה אני לבושה. אני מתלונן, צריך לשמוע פעם. מה, נורמלי? אני לא הולכת איתה. אני לא הולכת. אמא, למה את מתביישת? אני לא הולכת לך, מה זה? איזה יופי, אני נראה. זה נורמלי, תגידי לי, מה? זה לא פורים היום. זה לא פורים. את רצינית? אני הולכת לך לרופא שיניים. למה? התלבשתי כמו נסיכה של דיסני למשך יום שלם. כמו אורורה. תשימי טובה, תתרחקי. סתימה ברור. אתה לא חגיגי. טוב, אתם לא מבינים את המבטים של האנשים, לא חל לצלם אותם, כמו שאתם יודעים, הם לא מפסיקים להסתכל לכיוון. בגלל זה את הולכת מהר קדימה. שלום, דור, וואי, אני... לכבוד הביקורי אצל הרופא שיניים. בעצם זה שאני צריכה להגיע היום לטיפול שיניים גם, והאתגר חייב להימשך, ואני צריכה יום שלם להתלבש ככה. אז גם לרופא שיניים הגעתי ככה. שלום. שלום. יפה. טוב.
תודה, סוף סוף מישהו מחמיא לי שאני יפה ולא שואל אותי עם פורים היום. הנה עוד נסיכה קטנה, הנסיכה האמיתית של המשפחה. שקדי התעוררה, תראו אותה, תראו את הדבר הקטנצ'יק הזה, אני מתה, איזה כף רגל. תגידי שלום. שתהי בריאה, רק שתהי בריאה, איזה דבר. מה, גם נסיכות של דיסני צריכות לשמור על השיניים, לא? תשים לך סינם או שזה יהרוס לך את הלוק דיסני? אז הנסיכה אורורה עברה צילום שיניים בשביל לראות מה המצב שלה. זה היה בחור מאוד עמוק בשינה שלפניה. זה כנראה צריך לצאת אותו בשורש. די! כן. לא! לא טיפול שורש! נסיכות לא עושות טיפולי שורש! מה יעניים? אפשר לצלם אתכם? כן, אולי תפקיע. בואו, כנס. איך קוראים לך? מאור. פעממת. מקסים. איך נראה את זה בסרטון ונביא למה? בדיוק. רק הייתי יכולה לצלם את הפרצופים של האנשים. כן, זה המדהים. חקיר קרה, לא כיסו. טוב, הם לא התרגשו ממני יותר מדי בצילומי שיניים, אז אני מבינה שאנשים אולי מתרגלים לזה בסופו של דבר. שלום. מלכת הכוכבים, מלכת הירח. לא באו לקנות ממך ככה? לא. לא? פעם ראשונה? מלכת הכוכבים הגיעה. מה לעשות, גם לשיחה של דיסני צריכה לשתות קפה ולאכול משהו בדיוק. משפחת הרסוב, לאמושקית יש חוג בלט, והאתגר הזה ממשיך, ואני עם סמלת אורורה נסיכת דיסני שלי, הולכת לקחת אותה לחוג, לפני המורה שלה לבלט, לפני כל האימהות, לפני כל הילדות ברוג, שהן רגילות לראות אותי בדרך כלל לבושה לגמרי רגיל, הם יראו אותי לבושה כמו נסיכה של דיסני, כי זה האתגר, וזה מה שיש להיום בלוז, ואני חייבת לעשות את זה. אי אפשר לנהוג עם הסמלה הזאת. תסתכלו מה קורה כאן. כל הברזל עולה לי ללמעלה. אני צריכה לדחוף אותו כאן, תראו. הם הולכים לאהוב את הסמלה שלי בחוג בלט? כן. אם נכון שתיכנסי קצת לחוג שלי. יואו, זה חום נהיה לי עם כל הבד הכתיפה הארוך הזה, אלוהים. אני הולכת לשים את שפתון הנסיכות שלי. סטאץ' יותר זוהר וגלמי. טוב, אתם מוכנים לצאת לדרך לחוג של אמא לבלט? כן, כן. כי אני לא חושבת שאני בטוח מוכנה. נכון, השיער שלי דומה לשיער שלי. של אורורה? כן. לא, השיער שלי דומי. שיהיה פורים, אז אני אתחפש לאורור ותעשי לי איפור ותעשי לי פזור בשיער כמו אורורה ורק בפורים. אי אפשר ללכת כמו שאני הולכת, רק בפורים. בגלל זה רק בפורים את רוצה להיות אורורה? למה, אני לא אוכל ללכת ככה ברחוב, לא בפורים? לא. מה זה? אפילו הילדה חושבת שאני לא יכולה ללכת ככה. תודה חיים שלי. אני יפה ככה? כן, עולה. תודה, אבות שלי. משפחת הרסוב, בבקשה, מינימום של פדיחות. גם ככה חם לי בסמלה הזאת. חוג של אמא נמצא באיזשהו מקום שהוא אחד תרבות שמתקיימות בהצגות. יש מצב שיחשבו שאני חלק מהמופע של היום. אמרתי לך. חברות שלי כבר לא יודעות מה לעשות איתי. תודי שזו התלבושת הכי יפה שהייתה לי עד כה. כן. מה אתה אומר על התלבושת שלי? איזה נסיכה יפה! שלום! איזה יפה את היום. תודה! טוב, אז בחוג זה עבר די חלק. אף אחד לא ממש התרגש לראות אותי ככה. להפך, אפילו קיבלתי מחמאות מהעוזרות שלי טל, שאני יפה היום במיוחד. טוב, נראה איך ימשיך היום הזה ואיך ימשיכו התגובות ליפהפייה הנרדמת שמסתובבת חופשייה ברחובות ראשון לציון. יפה! תודה! צ'ו צ'ולי! יואו, חיים שלי! יואו, כי תראה איך אתה מחובק אותי! צ'ו צ'ו! איפה אתה היה? הייתי אותך! ליזה, את ראית את מיילו? אני חושבת שהוא הלך לאיבוד. תראה, ראיתי אותך! מיקי של... אתה רוצה חולצה של מיקי? כן, אבל מה זה? זה זמזם. יפה. כאילו אני לא מושכת תשומת לב גם ככה, אז עם השמלה הזאת בכלל. אי אפשר לפספס אותי בקניון. טוב, אז סיימנו את החוג, הכל עבר די בהצלחה. אלה, תצרח עכשיו. אה, אתה לא עושה איתי סלפי בגלל שאני נראה כמו נסיכה? לא בגלל זה? לא, בגלל שאני נראה כמו נסיכה, אבל חזרתי לי עכשיו מפלגה. ביי!
תודה. אז כן, משפחת הרסוב שלי, חזרתי הביתה. השעה כבר 7:00 בערב. הילדים נכנסו למקלחת, ועכשיו אני ארגן אותם למיטה ולישון, ואז אני סוף סוף אוכל להוריד את הסמלה החמה הזאתי. כל האורך הזה, לא לחודש יולי בארץ ישראל. אני חייבת להגיד שהייתה לי חוויה מדהימה מדהימה לצלם לכם את הסרטון הזה. כיף וקסום, אפילו שהיה קצת מבייש, להסתובב בסמלה של היפהפייה הנרדמת של אורורה. והאמת, קיבלתי כל מיני מבטים, היו כאלה שנפנפו לי ומאוד התלהבו, היו כאלה שיקמו את העין והסתכלו עליי קצת מוזר, אבל בסופו של דבר, תהיו מי שאתם. תעשו מה שבא לכם, אל תדפקו חשבון. אם בא לכם להרגיש נסיכות ליום שלם, אם בא לכם להרגיש נסיכים ליום שלם, אם בא לכם לצבוע את השיער לברות ולהסתובב ככה, מה זה משנה? העיקר שטוב לכם וכיף לכם עם עצמכם, ואתם מרגישים בטוחים בעצמכם, וזה עושה לכם טוב על הנשמה. אז תעשו מה שעושה לכם טוב. אוהבת אתכם מלא, משפחת הרסוב שלי. אם אתם עדיין לא מנויים לערוץ ולא חלק מהמשפחה, ממשפחת הרסוב הענקית שלנו, יש בה 209,000 איש, זה כבר מדהים. ואם תרצו שאני אעשה עוד אתגר מהסוג הזה, לדוגמה, פיג'מה במשך יום שלם, הסתובבתי ככה ברחוב, תרשמו לי פה בתגובה מתחת לסרטון, ואני מבטיחה שאני קורא את הכל. הנסיכה אורורה אוהבת אתכם מיליונים, ונתראה פה בסרטון הבא.